טוב לכם. הערב בעובדה, בתעשיית הפרסום נהוג לומר כל פרסום הוא פרסום טוב, גם אם תוכן הפרסום איננו מחמיא. לא בטוח שבחירי תעשיית הפרסום ימשיכו להאמין בזה הערב לאחר שידור הכתבה הבאה. מדובר על המותג שלהם. מי הוא יצחק צגאי? מה גרם לנער יצחק צגאי של ימים יקרי הקושי להפוך מסתם חובב גולדסטאר חמה לסופרסטאר הכי חם שידע מדינת ישראל? איך נרקם שיתוף הפעולה בינו ובין הבמאי זוכה האוסקר קוונטין טרנטינו? ואיך במאי קריזמטי וצעיר בשם טל בוחבוט מתקשר לכל הנושא? על הדרך הארוכה, הזמנים הקשים והשעוריות שרדפו אותו בדרך לתהילה. כל זאת בכתבה הבאה. יצחק צגאי, בן שלישי למשפחה בת 433 נפשות. על פניו המתוקות כתינוק, לא היה נראה סימן ברור שיום אחד ידע להפיק את פרצוף מיליון הדולר שלו, שבאופן אירוני גרם לו לשלשל לכיסו כמה עשרות מיליוני דולרים. ילדות טיפוסית עברה על צגאי. ילדות שבמקרים רבים סימנה שהקושי הזה עוד יעשה את שלו. עוד בימי בית הספר העליזים, כשהוא שם ללאג ולכלס על היותו שחור משחור, כשהמורה מנדבת אותו הלוך וחזור לתורן הכיתה יום אחר יום, שבוע אחר שבוע, מוצא צגאי בתוכו כוחות וכישורים שמוצא אדם רק כאשר הוא בתחתית התהום. במרץ 2007 הוא מתגייס לשורות צה"ל ולובש את מדי הזית לראשונה. שם בעצם המסע שלו מתחיל. באחד הקורסים המובחרים בצה"ל הוא חובר לצעיר שאפתני, טל בוחבוט, שלימים יהפוך את צגאי לכוכב שהוא כיום. בוחבוט, הנפש היחידה בעולם שהצליחה לאסוף את הכישרון הטמון בקושי אומלל ולהביא אותו קדימה, רחוק ממה שצגאי אי פעם מעז לחלום. אט אט מתחילה חשיפה תקשורתית הגוררת עוד ועוד תמונות, סרטונים והפקות עתירות תקציב. צגאי הופך להיות הפנים של המדינה. האמת, אני אגיד לך, זה בא לי בבום. לא חשבתי שככה אנשים יאהבו, יגיבו, יתמכרו לפרצוף שלי. סך הכל זה פרצוף תאותה, אבל אהבו. ואתה הלך עם זה כל הזמן, רצה עוד ועוד. הוא זה שנתן לי את הכוח להמשיך, הוא זה שחיפש לי פרויקטים חדשים. במהרה, חברות הפרסום מבינות את הפוטנציאל השיווקי שטמון בפניו החומות של יצחק ומחליטות בצעד אמיץ להיעזר בפניו על מנת למכור מוצרים. בין החברות, מייקרוסופט, אפל, מקדונלדס, BMW, נייקי, נוקיה וממתקי עבד אל-הדי. אמני רנסנס למיניהם טענו כי צגאי מעורר בהם תשוקה והחלו מציירים ומפסלים אותו בשלל צורות וצבעים. בינתיים, בין צגאי ובוחבוט עבר חתול קושי. היחסים ביניהם נותקו וצגאי החל בקריירה מוזיקלית. הוא ביצע פרויקט חדשני שכלל בתוכו דואטים מרגשים עם גדולי האמנים לודוויג ואן בטהובן, וולפגנג אמדאוס מוצרט, יואן סבסטיאן באך ואפילו ערן מיטלמן. למרות הציפיות, הפרויקט נכשל הן במחירת התקליטים והן בהופעות הגרועות. מעריציו של צגאי נשאו תפילה וקיוו שהמזל יאיר על צגאי בשנית. ואכן המזל יאיר. אי שם בשנת 2008, מקורבים של טרנטינו פונים לצגאי ומבקשים ממנו לחשוב על הרעיון שהוא יככב לראשונה בסרט הוליוודי. צגאי עולה מיד על מטוס לקליפורניה, ותוך 7 חודשים טרנטינו וצגאי מולידים את הסרט שזיכה את שניהם באוסקר מפואר. בינתיים בישראל, טל בוחבוט לא מרוצה מהעניין. מקורביו מספרים לנו כי הוא כעס מאוד על שיתוף הפעולה החשאי בין טרנטינו וצגאי. כעס על כך שבעצם צגאי הפעם עשה עליו את הקופה. תשמע, ציפיתי ממנו לפחות להתקן אותי. גם אם אני לא אהיה מעורב בעשייה, אבל אתה יודע, קושי. את תגובת טרנטינו לעניין ניסינו לקבל, אך נתקלנו באלימות מצד הממאי המוערך. What's going on here? Put that down. What's going on here? What are you doing? Can you not talk to me? Just for the... What are you doing? Hey, don't do that. Don't do that again. אז מי הוא בעצם צגאי? צגאי הוא מותג. צגאי הוא הדוגמה המושלמת לכך שגם בעולם גזעני כמו שלנו, קושי יכול להצליח. צגאי הוא הישות שגרמה למילה קושי להישמע חיובית.
כנראה שבכל אחד מאיתנו מסתתר לו קושי. It's hard to keep.